מלחמת הכבשים. מטרת המשחק, הכבשים שלנו רוצים לכבוש את העולם ולתפוס כמה שיותר מקומות במראה, אז השחקן שיהיה לו הכי הרבה מקומות, הוא יהיה מנצח. לצורך הכנת המשחק, כל שחקן יקבל 4 עריכי דשא ו-16 עריכים של הצבע שלו של הכבשים. אז כדי להכין את המשחק בהתחלה, כל שחקן ישים עריך של דשא, ואנחנו צריכים לפחות שזה יהיה מחובר באיזושהי צורה, כל אחד בתורו. אוקיי, ויצרנו עכשיו את שטח המשחק שלנו. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת את 16 העריכים שלנו. אוקיי, נתחיל מהשחקן הראשון, והוא ישים אותו במקום שהוא רוצה. אוקיי, והשחקן הבא, המגבלה היחידה שלו זה שאנחנו כמובן צריכים לשים אותו, את הכבשים שלנו איפשהו במסגרת, והשחקן הבא, או השחקנים הבאים, אני ערכתי את זה רק לשני שחקנים, אבל כמובן שאפשר לי יותר, גם לשלושה וארבעה, הוא לא יכול לשים את זה באותו אריח, אוקיי, אז לא כאן וכאן, אבל הוא כן יכול לשים פה, אבל בוא נגיד שהוא קצת ירצה קצת להתרחק, אז הוא ישים את זה כאן למשל, את כל 16 העריכים. זהו, אנחנו מוכנים לשחק. אז מהלך המשחק הוא מאוד מעניין, אנחנו יכולים לקחת, אוקיי, נגיד השחקן הכחול הוא השחקן הראשון, הוא יכול לקחת בין אחד להשאיר לפחות אחד מהערימה, לכיוון, לאחד הכיוונים, עד הסוף, אוקיי? נגיד אני אקח חצי מהחפיסה, אני יכול לקחת ישר לכאן, או ישר לכאן, זה אפשרות נוספת, או לכאן, יש לנו שלוש ישרים שיוצאים מהנקודה הזאת, ובוא נגיד שאני אתחיל בלשים פה, אוקיי? אז אני אשים את החלק שלי כאן. זהו, עכשיו השחקן הבא יכול לעשות את אותו דבר. הוא לוקח את הכבשים שלו, ומעביר אותם לכאן. אוקיי? אנחנו כמובן תמיד נלך עד הנקודה האחרונה, כמובן שאם יש שם, יש שם כבשים, אז אנחנו נעצור. עכשיו, שוב, עכשיו שיש לי שתי ערימות, אני יכול להחליט איזה ערימה אני לוקח. אני יכול לקחת חלק מזה, אוקיי? תמיד אנחנו צריכים להשאיר אחד, אוקיי? או שאני יכול לקחת אחד, וכמובן אני יכול ללכת לאותם מקומות. הפעם, פה עדיין זה פנוי, פה זה פנוי. הפעם אם אני אקח אותם לכיוון הזה, אני אצטרך לעצור פה, אני לא יכול להגיע לכאן, כי השטח הזה תפוס, גם אם הוא תפוס על ידי, וזה טוב לנו, כי אנחנו רוצים לתפוס כמה שיותר, אבל הפעם אני נראה לי אעשה דבר כזה, אני אקח 4 ואני אעביר אותם לכאן. אוקיי, האדום עכשיו יעביר 1, לא, בוא נעביר יותר, לכאן. אוקיי. אתם יכולים לראות כבר שהוא חסם לי פה מקום מהערימה הראשית שאני לא יכול ללכת אליה. אוקיי, הוא נסה לסגור אותי. אוקיי, זה גם יש איזו אסטרטגיה כאן במשחק, לסגור, כי אני כבר לא יכול ללכת למקום מסוים שיש כאן, אם כמובן יהיה כאן אדום, אדום ואדום, אז הערימה הזאת חסומה ואני לא יכול לכבוש את המקומות, אוקיי? יש 16 משושים. שמתאימים ל-16 כבשים שנמצאים פה, ואם אני אהיה חסום, אז זה מקומות שאני לא יכול לעשות, אבל זה חלק מהמשחק, לחסום. אז כמובן שאני אעשה לו את אותו דבר. אוקיי, אני אעביר 2 לפה, והנה חסמתי לו מקום אחד שהוא יכול ללכת, ונגיד שהוא ירצה קצת להציל את עצמו, אז הוא יעביר את הכבשים שלו לפה, אז עכשיו זה לא יעזור לי כל כך לחסום אותו. אוקיי, בסדר. עכשיו על דרך אחרת. פה. קצת התקדמתי במשחק. כמובן שהוא עדיין לא הסתיים, אבל אתם יכולים לראות כאן שיש מצב שיש כאן כמה כבשים אדומות שהן כלואות. אוקיי, הם לא יכולים לעבור, אי אפשר לקפוץ מעל כבשים אחרים. אוקיי, ודי חסמו לנו כאן אפילו את המעבר לכאן, השטח הזה, אולי לא בנינו טוב את הזה, אבל זה גם כן יוצר איזשהו עניין. אז זהו, המשחק ממשיך, עוד מעט כבר לא יהיה מה לעשות.
וזה באמת קרה מאוד, וזה באמת קרה מאוד מהר. אתם יכולים לראות ש אין יותר פעולות חוקיות. רגע, כן יש. נראה. אוקיי. עכשיו אין יותר פעולות חוקיות. אין לאן לזוז. כל הערימות הן כלואות. הן לא יכולות לזוז. אוקיי, אז זהו. עכשיו אנחנו נספור את את המקומות שמתאימים לכל אחד. אוקיי, יש לנו 4, 9, 11, 14 אדומים. 4, 8, 10, וואו, ו-14 כחולים, לא יומן איזה יופי של תיקו. עכשיו, תיקו אנחנו פותרים על ידי זה שרואים איזה קבוצה הכי קרובה אחד לשני. אז אתם יכולים לראות שיש פה קבוצה של אדומים 5 ביחד. כן, זה הכי הרבה, פה יש 3, 2 ו-4. אוקיי, אבל לעומת זו כחולים, יש פה 4, 8, 10, 13, שהן מחוברות אחד לשנייה, לכן הכחולים ניצחו. ממש נחמד, משחק מחשבתי, ואני יכול להגיד לכם שישר רצינו לשחק עוד אחד, כי אחרי שהבנו את המשחק, אז יש פה המון המון מחשבה ואסטרטגיה שאנחנו יכולים להשתפר במשחק הזה, מלחמת הכבשים. וואו, כל כך פשוט, אבל יש בו המון המון מחשבה. גם הלוח שלכם כל פעם ייראה אחרת, כי אני מקווה שתבנו אותו קצת יותר יעיל, פה זה היה כזה מין משהו חיצוני. אבל עדיין נשאר לנו בסך הכל רק 4 מקומות פנויים. מלחמת הכבשים, משחק של גאוני. תעשו לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים. נראה לי שווה שהרבה יכירו אותו. תעשו לייק שהם תמנו ותכירו עוד משחקים נדרים כאלה. תראה בסרטון הבא, ביי.